חנות ברנד, אנחנו דיברנו על מרקט פלייס, יש לי דוכן בתוך קניון של מישהו אחר. בואו נדבר עכשיו, אני פותח חנות, זה שלי. כשאני נמצא בקניון, התחרות היא מאוד מאוד גדולה, כי יש המון חנויות מסביב, ומספיק שאדם יצא מחנות אחת לחנות שנמצאת מטר ליד, ויבחר במוצר אחר. איך זה מתבטא בעולם הדיגיטל? שיש תחרות כל כך גדולה, שאני יכול להשוות בין מוצר שלי למרקט פלייס, נניח לאלי אקספרס, או אני יכול להשוות את המחירים בזאפ. אני חייב להיות מאוד מיוחד. הייחודיות שלי היא קודם כל במה שנתפס בעין, והדבר השני זה כמובן בשירות. בחנות בשנקין לצורך העניין עזרתי במדידה, חייכתי, הצעתי מוצר נוסף, לעומת זאת בחנות האינטרנטית יכול להיות ששלחתי את המוצר מאוד מהר, עטפתי אותו, שמתי סמפלים, דוגמיות של המוצר הנוסף שהם בכלל לא חשבו עליו, כדי להציע להם לחזור. בתוך האריזה עצמה השקעתי בעוד איזה קוד QR עם הנחה, שיציע להם כמובן מוצרים נוספים, או לחזור ולקנות בהנחה, השקעתי בכל החוויה. כי זה שלי, כי זאת חנות שלי, זה בידיים שלי.